כבודו, פעם רבתם עם מישהו? פעם רבתם עם מישהו? אף פעם לא רבתם עם אף אדם? כן, היה. רבתם. פנים אל פנים, בדיבור, לא ריב חס ושלום, מכות, לא. בפה, פעם התווכחתם עם מישהו? כן. ובטקסטים? כן. מה יותר מרגיז? לא, בטקסטים יותר מרגיז. כי בטקסט אתה לא יודע באמת מה הוא חושב, ואתה עולה יותר מדי בעצבים, ואתה לא יודע באמת אם זה ככה, ואתה... בטקסטים המריבות נהיים יותר אגרסיביות. כי אתה לא יודע מה שאני חושב. מתי שאני רואה אותך, אז אני גם רואה, וגם שומע, וגם מריח, וגם מרגיש. אני יודע, גם לדבר יפה, שאתה אומר לאדם, אני אוהב אותך. נו, ואתה אוהב אותו. היום כל אחד, אנחנו רואים אדם שולח לשני כמו לב, ואומר, ימח שמו. אנחנו רואים אדם מקלל, אדם אומר, כפרה. מה כפרה? אין ערך לא למילים, לא לטקסט, לא לכלום, אין כלום. ודאי שלטקסט, למה שאתה כותב, אין איזה כל כך משמעות. אדם אומר, קודם מה אתה אומר כפרה, מה אתה כפרה, אתה אסור להגיד בכלל את המילה הזאת. אסור בכלל להגיד את המילה, זה נהיה איזה דיבור, כפרה, כפרה, מה כפרה? אתה באמת רוצה למות כפרה על אותו אדם, אתה לא מוכן לתת לו דולר, אתה תמות כפרה עליו.